טוב, אז אנחנו ממשיכים את מגילת אסתר, ואנחנו בפרק ג'. היסוד שאיתו התחלנו את המגילה, זה מדרש רבה, שהמדרש אומר, בתורה כתוב, הוא חמישה לטובה, ויש הוא חמישה לרעה. הוא חמישה לרעה וחמישה לטובה. חמישה לרעה, הוא היה גיבור צייד, זה על נמרוד נאמר. הוא עשיו אבי אדום, הוא דתן ואבירם, הוא המלך אחז. המלך אחז זה אבא של חזקיהו. והאחרון בחמישה זה הוא אחשוורוש. באי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש. אלה חמישה הוא לרעה. וכנגדם יש חמישה לטובה. אברהם הוא אברהם. הוא משה ואהרון. ודוד הוא הקטן. אז יש לנו כאן... בטובים יש לנו את אברהם, משה ואהרון, דוד, ויש לנו את הוא, יחזקיהו, הבן של אחז. והוא עזרא עלה מבבל. אז יש לנו חמישה מול חמישה. והעל שלך הקדוש, הוא מגיע ומבאר לנו שהחמישה האלה הם כנגד החמישה האלה. זה חמש כנגד חמש. יש חמש יסודות ביהדות. אמונה, זה היסוד הבסיסי ביותר. נמרוד ידע את בורו ונתכוון נמרוד בו. הכתיא את כל העולם. כנגדו יש אברהם אבינו, שהוא המאמין הראשון. היסוד השני באמונה היהודית זה ברית מילה. עשיו הוא היה הראשון שלו מל. אברהם אבינו מל את עצמו, אחר כך את יצחק, כשנולד. עשיו לא נימול. חז"ל מספרים שהוא היה אדמוני, פחדו שיש לו בעיה בקרישת דם. אז לא מלו אותו. אבל אמרו, הוא יגדל, הוא ימול את עצמו. וכשהוא גדל, הוא כל הזמן הוא התחמק מזה, הוא לא רצה למול. כנגדם יש לנו את משה ואהרון, כמו שהגמרא מספרת, חז"ל מספרים, כשיצאו ממצרים, לצאת ממצרים ולהקריב קורבן פסח, היו צריכים להיות נימולים, אבל עם ישראל הפר ברית מילה במצרים. אז משה ואהרון מלו את כל עם ישראל. משה מל ואהרון פורע. היה עשו ברית מילה. כי כל בן אחר לא יאכל בו, ערל, מישהו לא יהודי ולא מהו, לא יכול לאכול קורבן פסח. יציאת מצרים זה היה עם קורבן פסח. עם הדם, על המשקוף, על שתי המזוזות. אז בכתוב שמשה מל ואהרון פורע. וזה הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה. יש הוא על שניהם. זה כנגד היסוד של ברית מילה. יציאת מצרים זה עם ברית מילה. היסוד השלישי זה מקום העבודה של התורה, זה ארץ ישראל. דתן ואבירם לא רצו להיכנס לארץ ישראל. הם אמרו, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. דוד המלך עניינו ארץ ישראל, המלכות בארץ ישראל. כמו שהוא אומר, כי גרשוני היום מסתפח בנחלת השם. לא נותנים לו להיות בארץ ישראל. היסוד הרביעי, אוקיי, יש אמונה, יש ברית עם הקדוש ברוך הוא, ברית מילה, יש מקום העבודה זה ארץ ישראל. עכשיו, מה עושים? זה התורה. תורה... זה בעצם התוכן שיוצקים לתוך כל הדברים האלה. זה היסוד הרביעי. על אחז, אבא של חזקיהו, כתוב שהוא חתם את התורה. הוא לא נתן ריבוי תורה בעם ישראל. וכנגדו, ההוא לטובה, זה הבן שלו, חזקיהו, שעליו כתוב שהוא נעץ חרב על פתח בית המדרש, ואמר, כל מי שאינו עוסק בתורה ידקר בחרב. הוא עשה חוק גיוס חובה לתורה. מי שלא בא לישיבה, הורגים אותו. זה הוא לרעה ולטובה. היסוד החמישי זה השראת השכינה בעם ישראל, שזה בית המקדש. בית המקדש, יש לנו את הוא לרעה, זה אחשוורוש. הוא אחשוורוש, על אחשוורוש אנחנו מוצאים שהוא נגד בית המקדש. קודם כל, כשקורש, שהיה לפני אחשוורוש, נתן ציווי רשות לבנות את בית המקדש, וזה הצהרת קורש, אחשוורוש עצר את הבנייה. לא נתן לבנות. הבן שלו, דריוש השני, הוא מחדש את האישור הזה, זה הבן כבר של אסתר המלכה ואחשוורוש, הוא מחדש את ההיתר. אבל אחשוורוש עצר את הבנייה. בית המקדש זה המקום שבו מתכפרים אלו שעוברים על התורה. זה השראת השכינה, ולשם אפשר להגיע, מי שפרש,
מגיע לשם להתחבר מחדש. זה מקום החיבור לקדוש ברוך הוא. אחשוורוש עוצר את הבנייה, הוא לא רוצה את זה. אחשוורוש, כתוב שכשהוא עשה את המשתה הגדול, אז הוא הוציא את כלי המקדש. כביכול הוא בא להראות לעם ישראל, אל תחלמו לחזור אי פעם לבית המקדש. בית המקדש זה כאן. בית המקדש נמצא בשושן הבירה. הוא לבש בגדי את בגדי המלכות, אנחנו חז"ל דורשים, איזה בגדים הוא לבש במשתה? בגדי כהן גדול, גם הוא וגם ושתי. כשהוא מדבר עם אסתר, אז הוא אומר לה, עד חצי המלכות ותעש. עד חצי המלכות, ולא דבר החוצץ למלכות. הוא אומר לה, אני מוכן לתת לך הכל, חוץ מבית המקדש. כי בית המקדש זה או אני, או בית המקדש. אז אחשוורוש לא מוכן שיבנו את בית המקדש, בשום צורה ואופן בעולם, מכל הכיוונים. כנגדו, הוא עזרא, עזרא הסופר, שהוא זה שבונה את בית המקדש השני. אז יש לנו חמישה הוא לטובה וחמישה הוא לרע. חמש דמויות יש לנו את נמרוד, כופר באמונה, אברהם בעד האמונה. יש לנו את ברית המילה, שיש לנו את עשיו שלו מל, זה הדמות השלילית, הדמות החיובית זה יהיה משה ואהרון, שהם מלו ביציאת מצרים. יש לנו את הנושא השלישי, שזה התורה, ללמוד, את ארץ ישראל, זה השלישי. שזה מקום העבודה. ארץ ישראל, יש לנו את דתן ואבירם שם הדמות השלילית, לא רוצים לבוא לארץ. ויש לנו כנגדם את דוד המלך, שהוא עניינו המלכות בארץ ישראל. יש לנו היסוד הרביעי, שזה התורה. התורה זה מה עושים בארץ ישראל. מה עושים? כל התורה, כל התרי"ג מצוות. זה התוכן של ארץ ישראל. על התורה הזאת יש לנו את אחז, שהוא לא מוכן שילמדו תורה, והבן שלו חזקיהו שמוכן ללמוד, מחייב ללמוד תורה. והיסוד החמישי זה בית המקדש, שמי שעוזב את התורה יכול לבוא לבית המקדש ולהתחבר מחדש אל בורא עולם. אז בית המקדש זה היסוד החמישי, וכנגדו זה אחשוורוש. זאת אומרת, היסוד של המגילה שלנו זה אחשוורוש שהוא נגד בית המקדש. זה היסוד, וזה האבן הראשה של כל המגילה הזאת, כל הנושא פה, בית המקדש. ועכשיו נחזור לפרק ג'. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדת האגגי וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. זה תחילת פרק ג'. וכאן הדבר הוא קצת לא ברור. כן? פרק א' יש לנו את הנושא של הסיפור על, על המשתה שעשו ועל הריגת ושתי. פרק ב' זה אין ושתי ואחשוורוש שבור, אז מוצאים לו מלכה חדשה, מביאים לו את אסתר המלכה. ואחרי שמוצאים את אסתר המלכה, יש בסוף פרק ב' את הסיפור על בקטן ותרש, שני סריסי המלך שביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. והדבר נודע למרדכי, מרדכי אומר לאסתר, ואסתר אומרת לאחשוורוש בשם מרדכי. אנחנו נראה את זה. זה דבר שהוא קצת מוזר, מכיוון שהיה צריך להיות שמרדכי בעצמו יגיד לאחשוורוש. מה תגידו? איך הוא יגיע? איך הוא יגיע עד לאחשוורוש? הרי המגילה מספרת שחז"ל מספרים בצורה מובהקת, שמרדכי היה שר אצל אחשוורוש. הוא היה ממש שר, הוא היה חשוב שם. הוא היה נגיש של המלך, יכל להגידו בעצמו. הוא לא אמר, הוא אמר לאסתר, ואסתר אמרה בשם מרדכי. מאוד מעניין. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. הרי בגלל מי ושתי המלכה שאחשוורוש כל כך הצטער על אובדנה, בגלל מי היא מתה? בגלל שממוכן אמר להרוג אותה. מי זה ממוכן? למדנו, ממוכן זה המן. אז הוא היה צריך להרוג את המן. המן היה צריך להיות זה שאם לא להרוג אותו, אז לפחות לנדות אותו, להוריד אותו מגדולתו. ואחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. משהו פה לא ברור. לגדל את המן, זה בדיוק האיש, העצה הכי גרועה שהוא קיבל בחיים שלו, זה היה העצה של המן, להרוג את ושתי. סביב הנושא הזה מדבר האלשיך הקדוש. הוא שואל, ראוי לשית לב, לשים לב לזה, מעלה על דעת המלך אחשוורוש לגדל את המן היום מיומיים, מה פתאום עכשיו, פתאום אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן. אך הוא אומר, כאשר כתבנו, כי המלך לא היה מייחס ההטבה בהגדת עצת בקטן ותרש של מרדכי, כי אם אל אסתר המלכה.
במגילה כתוב, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. מי הציל את אחשוורוש? הייתה אסתר. זאת אומרת, היה ניסיון התנגשות בחיי אחשוורוש. מי הצילה אותו? אשתו שבאה לגלות את אוזנו, מרדכי מאיזושהי סיבה לא אמר את זה אחשוורוש. אסתר גילתה לו את זה. אמר אחשוורוש, ויאמר בליבו, הנה המן היה קטן משבעת שרי פרס ומדי היושבים ראשונה במלכות. ויעצת הגדולים ממנו לא הייתה להרוג את ושתי. רק העצה שלו הייתה לבדו. ואחרי ראותי כי העצתו עשתה פירות וחייתה נפשי בגללו. בזכות זה שבשתי מתה, הגיעה מלכה חדשה וזו אסתר, והיא הציעה לי את החיים. אז בזכות מי, כן, בזכות מי ניצלתי, בזכות מי אני חי? בזכות המן, שבזכותו קיבלתי את המתנה הזו שנקראת אסתר, היא הצילה אותי. על כן, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן. אחרי שניסו להתנקש בחייו ואסתר הצילה אותו, אז עכשיו גידל המלך אחשוורוש את המן. זה ככה אלשיר מפרש פירוש, אנחנו צריכים למצוא ציונים, פירוש יפה ונחמד, על דרך הפשט הנגלה. אבל חז"ל כשהם מסתכלים במדרשים, הם נכנסים לרבדים הרבה יותר עמוקים. הם מחפשים פה... הגמרא מסכת מגילה, אחר הדברים האלה, היא שואלת אחרי מהי, אחר מהי, אחרי מה? אחר הדברים האלה, אחרי מה? אחרי שהרגו את ושתי, אחרי שאסתר נאום לך, אחרי בקטן ויותר, יש מה? אחרי מה? מה הכוונה פה אחר הדברים האלה? אומרת הגמרא, אחר שברא הקדוש ברוך הוא רפואה למכה העתידה לבוא לאחר זמן. מה היה פה? היה פה רפואה למכה. בורא עולם הקדים רפואה למכה. אמר רבא, אחר שברא הקדוש ברוך הוא והקדים רפואה למכה. דאמר ריש לקיש, אין הקדוש ברוך הוא מכה את ישראל, אלא אם כן מקדים ובורא להם רפואה תחילה. כשעם ישראל מקבל מכה, עוד לפני שהוא מקבל את המכה, כבר בורא עולם כבר מכין את הרתיעה, כבר מכין את הרפואה לצאת מהמכה. תמיד הרפואה מוקדמת למכה. אז אחר הדברים האלה, לפני שכן, עכשיו הולכים לגדל פה את המן, מה הסיפור פה? הקדמת רפואה למכה. המהר"ל אומר, מה העניין הזה שאצל עם ישראל מקדימים רפואה למכה? אז אומר המהר"ל, הוא מסביר, מבאר. אומר, הרי לא, מכה זה דבר שהוא מכה את האדם, וזה יכול להיות מכה שאין לה גם תקומה. מכה שגומר את הבן אדם. לעם ישראל לא יכול להיות מכה. לא יכול להיות שאין להם תקומה. עם ישראל זה נצחי. אז בהכרח שהמכה היא אף פעם לא העניין. העניין זה מה יהיה אחרי המכה. המכה אמורה ליישר. המכה אמורה להביא את הרפואה. כשאנחנו רואים נגר, כשהוא בונה שולחן, עוד לפני, כן, שהוא לוקח גרזל, מתחיל לחטוב עצים, ואחר כך זה נראה שהוא הורס פה דברים. אומר לו, אדוני, יש פה עצים, אתה חוטב אותם, אתה הורס, חוטב, מה אתה עושה? עוד לפני שהוא מתחיל להחריב דברים, כבר בראש אצלו, מה יש? אני רוצה שולחן, אני רוצה ארון, אני רוצה משהו, כיסא. יש לו כבר התוכנית, הרפואה כבר נמצאת. בהתחלה, כדי להגיע אליה, צריכים לקבל את המכה. צריך פה עכשיו לעשות עבודה לא עדינה לפעמים, וגם כואבת. אבל התוכנית תמיד עם כמה... אצל עם ישראל לא יכול להיות שהמכה היא התכלית, לגמור. לא, אין... עם ישראל זה עם נצחי. לכן אצל עם ישראל לעולם הרפואה קודמת למכה. כל המכה היא בשביל להגיע למשהו. אז פה יש רפואה ויש מכה. ועכשיו בואו קצת ננסה להעמיק בזה. הילקוט שמעוני מספר לנו איך מרדכי הגיע לשושן, איך המן הגיע לשושן. מה, הם גרו בשושן? מה הם עשו שם? אז הילקוט שמעוני מספר לנו, מרדכי ירד בשביל שיבנה בית המקדש בימיו. מרדכי הגיע לשושן כדי לעשות, לעבוד, עבודת שתדלנות, כדי שיבנה בית המקדש. והמן ירד בשביל שיבטל בניין בית המקדש בימיו. שכן כתוב, ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו כתבו שטנה. היה כתבי שטנה, מי כתב אותם? אז בחז"ל זה כתוב, זה היה שימשי, הוא היה סופר, זה היה בן של המן. כתבו כתבי שטנה לעצור את הבנייה. איזה בנייה? כורש הוא המלך הפרסי לפני אחשוורוש, הוא נתן את הצהרת כורש לבנות את בית המקדש.
לבנות אותו. הגיע אחשוורוש ועצר אותו. למה הוא עצר אותו? בעקבות המעשה של המן. המן ובשתי, דיברנו על זה בפרק א' בעיקר, הם היו עסוקים בלעצור את בניין בית המקדש. ואחשוורוש הסכים לזה. מרדכי והמן זה בעצם שני אנשים שמגיעים, מתכנסים לשושן, יש להם מטרה אחת. זה רוצה להרוס, זה רוצה לבנות. זאת אומרת, הסיפור, כן, הרקע של כל מה שקורה פה, כל הדמויות, אחשוורוש, ושתי, המן, מרדכי, כולם העיסוק שלהם, כמו שאנחנו מדברים, זה בית המקדש. להפסיק, רק זה נסתר. המגילה לא מדברת על זה בצורה ברורה. אבל זה בעצם מה שכאן, רוח הדברים. זה כל הזמן כאן מה שהנושא. אומר הפרק את רבי אליעזר. רבי פנחס אומר, הוא מדבר על כל מיני אנשים שהיה להם הרבה כסף, והכסף עשה להם רק רע. הוא אומר, יש שני עשירים בעולם שהכסף עשה להם רע. בהמשך המגילה עוד נדבר על זה. אבל כאן רק את האדם השני. האדם השני זה המן. והמן שלקח כל אוצרות של מלכי יהודה ואת כל אוצרות של קודשי הקודשים. המן, באיזושהי צורה, לא ברור לי איך, אבל הוא הצליח לשים יד על הכספים, על האוצרות של מלכי יהודה ועל האוצרות של בית המקדש. זה אצלו בידיים. וציווה המלך להיות כל עם ועם קוראים ומשתחווים לפניו. מה עשה המן? עשה לו צלם מרוקם על בגדו ועל ליבו, וכל מי שהיה משתחווה להמן, משתחווה לעבודה זרה שעשה. אחשוורוש מזהה, מבין, הוא אומר, אם האיש הזה הצליח לשים יד על אוצרות בית השם, כלי המקדש היו אצל אחשוורוש, אבל היו אוצרות, הרבה זהב, הוא מצליח לשים יד על זה, זה מראה שיש עניין אלוהי אצל האיש הזה. אומר אחשוורוש, כביכול הוא ניצח את בורא עולם, זה אצלו בידיים, אצל המן. אז אחשוורוש מצווה בגלל זה שצריכים כולם להשתחוות לו. המן לוקח את זה עוד צעד קדימה. מה הוא עושה? הוא רוקה ממש עבודה זרה על עצמו. כן, כתוב בספרים הקדמונים, שבעולם העתיק היה סוג עבודה זרה שקראו לו המן. היה עבודה זרה כזאת, וזה האיש המן. הוא רוקם את זה, ושמי שמשתחווה לו זה עבודה זרה. העניין של העבודה זרה פה, כי יש פה עניין אלוהי, יש כאן או בית המקדש, שיש בורא לעולם ויש השראת שכינה בישראל, וכשאין בית מקדש, אז יש משהו אחר. אז מי שכביכול לקח את אוצרות בית המקדש, אז הוא עכשיו, הוא העניין האלוהי. ככה אומר הפרק את רבי אליעזר. אומר המדרש אבא גוריון, אחר הדברים האלה, גדל המלך, אומר המדרש, הרהורי דברים היו כאן. היה כאן כמה נדגים. הרבה דברים פה הרהרו עליהם. הוא מתחיל לפרט. רבי נחמיה אמר, אחשוורוש הרהר. לאחשוורוש רצו מחשבות בראש. מה היה פה? אמר, מרדכי זה אני חושב לו טובה. והוא יושב כאן, הוא מבקש לבנות בית המקדש. מרדכי הרי, אסתר הרי, היא באה ומרדכי לא גילה לאחשוורוש שרוצים להרוג אותו. אבל אסתר אמרה בשם מרדכי, אז הוא אומר, אני חייב לו משהו. עכשיו, הוא רוצה שאני אבנה את בית המקדש. והוא יושב כאן ומבקש לבנות בית המקדש. לבנותו אי אפשר, אני לא מוכן. אחשוורוש נגד, לא מוכן. להחזירו אי אפשר, אבל להגיד לו, לא, לא, כל הזמן גם אי אפשר, אני חייב לו. אלא, הריני מגרה בו את המן, ויהיה זה בונה וזה סותר. מייצר אחשוורוש מעין מאזן נעימה אצלו בחצר. מצד אחד יש את מרדכי, שמרדכי הוא רוצה. מצד שני יש פה את המן. ואחשוורוש יכול להגיד, אני, מה אני יכול, אתה רוצה, הוא רוצה. זה, אני בא. הוא מייצר כזה עירורי דברים. אבל אתם רואים מכל הדיבורים כאן, מה הנושא? הנושא זה בית המקדש. העבודה זרה של המן, האוצרות של בית המקדש שאצלו. זה הנושא פה. טוב. אז הנושא הוא ביטול עבודת בית המקדש, או הבניין שלו. עכשיו, איך מזה תופרים את הרפואה? איפה הרפואה פה שמוקדמת למכה? אומר המדרש רבה. כן, אתם עושים, אני אמרתי לכם, קראתי עכשיו ילקוט שימוני, פרק את רבי אליעזר, מדרש אבא גוריון, זה צירוף של מדרשים. עכשיו מדרש רבה. אחר הדברים האלה גדל המלך אחשוורוש את המן. זהו שכתוב, כי רשעים יובדו,
ואויבי השם כעיקר קרים קלו בעשן קלו. רשעים יובדו, ככה אומר דוד המלך בתהילים, ואויבי השם גם, אבל כעיקר קרים, כמו קרים זה כמו זה צון שמנים, אבל יקרים, הם יכלו, אבל כשהם יגיעו לשיא שלהם, כשהם יהיו שמנים וטובים. שאין מפתמין אותן לטובתן, אלא לטבחה. שכל מה שהרשעים מקבלים בעולם הזה, ורואים שהולך להם דרך רשעים צלחה. אתה רואה, אתה משתגע, אתה אומר, איך הולך להם כל כך טוב? זה רשעים. כן, הקדוש ברוך הוא מפתם אותם, נותן להם ונותן להם. אבל זה לא לטובתן, זה לא כי הם טובים. ההפך, זה מקרב את הסוף שלהם. הוא מסביר. כך המן הרשע לא נתגדל אלא למפלתו. המן הרשע, הגדולה שלו, מה שעכשיו, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן, זה לא כדי לתת לו טובה, ההפך. זה עכשיו הולך לרעתו, למפלתו. משל אומר המדרש, לאדם שהייתה לו שיחה וחמורה וחזירה, היה לו חמורה, והבן של החמורה זה שיחה, והיה לו גם חזירה בחצר. והיה נותן לחזירה בלא מידה, ולחמורה ולשיחה במידה. כל יום היה מחלק להם אוכל. לחזירה נותן בשפע, מלא אוכל, בלי מידה. ולשיחה ולחמורה היה מודד בדיוק כמה אוכל לתת להם. אמרה שיחה לחמורה, מה שוטה זה עושה? זה טיפש הבעל הבית שלנו. אנו, שאנו עושים מלאכתו של בעל הבית, נותן לנו במידה, ולחזירה שהיא בתלש שלא במידה. אנחנו עובדים כמו חמורים, ואנחנו מקבלים טיפונת. וזו לא עושה כלום, והיא מקבלת חופשי אוכל כל הזמן. אמרה לה אמא שלה, תבוא השעה והתורה במפלתה. אנא חכי, רק סבלנות צריך. אין לך סבלנות, צריך סבלנות בעולם הזה. שאין מאכלין אותה יותר לכבודה. זה לא בגלל שהיא יותר חשובה מאיתנו, יותר יעילה, לכן היא מקבלת אוכל. לא, אלא לרעתה. כיוון שבא קלנדס, קלנדס זה מלשון, זה החג שלהם, החג של הגויים. החג של הגויים זה בחודש טבת, תחילת השנה, ראש השנה שלהם, בחודש טבת, שאז החמה מתחילה להתגבר. זאת אומרת, היום מתחיל יותר ארוך מהלילה, אז מתהפך, עד אז היום מתקצר. חודש טבת זה מתחיל, תקופת טבת מתחיל להתהפך, עכשיו היום מתחיל לגדול לאט לאט. והגויים הם הרי השמש, הם החמה, הם האור. אנחנו הלבנה, הם החמה. אז זה ראש השנה אצלהם. כיוון שבא קלנדס, הגיע חג המולד. לא חג המולד, אולי הגיע ראש השנה יותר מדויק. מיד נטלו לחזירה ונחרוע. לקחו את החזירה ועשו אותה על האש. התחילו נותנים שעורים לפני ביתה של החמורה. הביאו לפני השיחה, שמו לה אוכל בצלחת שתאכל. והייתה מנשבת בהן ולא אכלה, היא לא הסכימה לאכול. אמרה לה, אמא הביתי, לא המאכל גורם, אלא הבטלה גורמת. אמרה לה, אמא שלה, אל תפחדי לאכול. היא פחדה לאכול, אמרה, אני אוכל, בסוף גם ינחרו אותי, יעשו גם אותי על האש. אמרה לה, אמא שלה, זה לא המאכל גורם, זה הבטלה גורמת, השאלה מה עושים. כך, לפי שכתוב, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, לפיכך ויתלו את המן. המן, כל מה שמגדלים אותו זה כמו החזירה. והמשל פה הוא מאוד מדויק, כי אדום בחיות אצל, בדניאל, בחיות, אז החיה שמשולה לעשיו זה חזיר. עשיו דומה לחזיר, בסיבות. אבל זה החזירה, את החזירה הזו מגדלים אותה, מפתמים אותה ונותנים לה שפע גדול. אבל זה לא בשביל רוצים בטובתה, ההפך, זה למפלתה. בהזדמנות הראשונה, נוחרים אותה ועושים אותה על האש. אז הרפואה, כן? פה מתחילה הרפואה. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן, זה לא תחילת הדבר הרע. ההפך, פה מתחילה ההצלה. צריך לגדל אותו. וזה מופיע במדרשים ממש. במסכת סופרים כתוב, תרגם רב יוסף. רב יוסף, כן, בגמרא, הרבה פעמים הוא מובא בתור אחד שהיה בקי מאוד בלשון ארמית. תרגם רב יוסף, תרגם פסוקים. על הגידל, המלך אחשוורוש את המן,
רבי יתי, הוא ריבה אותו, כאילו גידל אותו, ושבי יד קורסי, והוא שם את הכיסא שלו, לאל מכל רב רבנוי ועבדוי, מכל כל השרים החשובים, הרבנים שם, ומעל כל העבדים, את כיסאו הוא שם גבוה. למה? דקדם שברי גינניה. מה הפירוש? יש פסוק במשנה, לפני שבר גאון. רגע לפני שהדבר נגמר, אז הוא נותנים לו גדלות. אז כזה אנחנו רואים פעמים את הרשע, דרך ישעים צלחה, זה לא להתפעל מזה. נותנים לו את ה... זה כמו הנר. הנר הוא דואך לאט לאט, אבל רגע לפני שהוא נכבה, הוא נותן פתאום לאהבה גדולה. לפני שבר, גאון. רגע לפני השבר, יש גדולה. גם פה, שמים לו את הכיסא, מגדלים אותו, זה לא להצלחתו, זה למפלתו. במדרש רבה כתוב, אמר הקדוש ברוך הוא, אילו נהרג המן כשירד ויעץ לחשברוש לבטל בניין בית המקדש, לא היה מי יודעו. הגיע איזה אמן, איזה מישהו, אנונימי. הוא מגיע והוא בקש לבטל את עבודת בית המקדש וכל העצות, מה שדיברנו בפרקים פרק א', פרק ב', במשתה, והתקבלה עצתו, וביטלו את בית המקדש. זה עבירה חמורה מה שהוא עשה. על זה לבד היה מגיע לו כבר למות. אבל אם אז הקדוש ברוך הוא היה מעניש אותו, אף אחד לא היה יודע מזה, זה לא היה תופס. אלא אומר הקדוש ברוך הוא, יתגדל ואחר כך יתעלה. בוא נגדל אותו, ואחר כך יתלו אותו. לפיכך וישם את כיסאו מעל כל השרים. ואחר כך ויתלו את המן. הרי אויבי הקדוש ברוך הוא למפלתן הם מתגדלים. בכתיב יש פסוק ביוב. מסגי לגויים, מגדיל את הגויים, ויעבדם. ואז הוא מאבד אותם. זאת אומרת, כשאנחנו רואים פריחה של רוע, פריחה של רשע בעולם, להישמדם עד עד. הגויים זה כמו עשב, מתרבה, אבל זה לא, זה להישמדם. זה בשביל שהם, רגע לפני שהם יגיעו למקסימום שלהם, אז הם יפלו. אומר המהר"ל, פירוש המדרש הזה, לפי הסדר הטבעי, איך שצריך להיות, הסדר שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה העולם, לא הסדר איך שאנחנו רואים את העולם. אשר השם מתברך רוצה שיהיה, הצדיק בולע את הרשע ומסלק אותו לגמרי. ודבר זה כאשר הרשע הוא בתכלית שלמותו. הקדוש ברוך הוא בתוכנית האלוקית זה שבסוף תמיד הצדיק גובר על הרשע. אבל מתי הוא יגבור עליו? כשהרשע יגיע למקסימום שלו. עד המקסימום. באושר וגדולה. ולפיכך נותן הקדוש ברוך הוא אושר וגדולה לרשע. שזהו תכליתו ושלמותו. התכלית של הרוע היא להגיע אל המקסימום שלה. ואז כשזה נראה לנו הרוע משכנע, מצליח, זוהר, נוצץ, מי כמו הרוע? תראו איך זה הולך, איך זה טוב. כשהוא מגיע להבנה הזו וכל העולם הולך שבי אחריו, אז הוא נופל. וזה מראה לנו שזה ממש לא, כי זה יגיע עד המקסימום, זה היה נראה כבר בלתי מנוצח, אז הוא נופל. אז הוא נבלע מן הצדיק, כי הצדיק הוא סילוק רשע. עניינו של הצדק בעולם זה לסלק את הרוע. אבל אם אתה מסלק פירורי רוע שאין להם משמעות, אף אחד לא לומד מזה שום דבר. אבל כשאתה לוקח דבר ואתה ממקסם אותו עד המקסימום שלו, ועד אתה שם עליו X, זה מוחלט, זה כבר לא. מצינו את העניין הזה. נקסט, לרוע הבא. וככה רוע אחרי רוע עולה. זה התוכנית האלוקית. לנו אין סבלנות. אנחנו בחיים תמיד רוצים לראות את מיד את התכלית. צריך סבלנות. החמורה אמרה לה שיחה. סבלנות. הוא מגדל אותה, אבל זה לא בשביל שיהיה לה טוב. כי הולכים לשחוט אותה. הגילוי של העולם כולו, זה בא לגלות את השראת השכינה בעולם. זה בית המקדש. אנחנו, בתפילה אנחנו מתקע בשופר, אנחנו מגיעים ולירושלים רחב ורצה, את העבודה, זה סדר העבודה שלנו, אנחנו רוצים לשם להגיע, שבית המקדש ייבנה. מה יקרה בית המקדש? בית המקדש של 10 ניסים כל יום, רואים שכינה, רואים גילוי שכינה בעולם. כנגד זה יש פה את המן. המן הוא עושה את עצמו לעבודה זרה. הוא עושה את עצמו. בהמשך נדבר על זה, לא נראה שנספיק לזה היום, אבל המן עושה את עצמו לעבודה זרה. זה כנגד זה. זה כנגד זה. אז מקדימים רפואה למכה. הרפואה למכה זה לגדל את המן, לגדל את המן. יש פה עוד הרבה דברים פה ברפואה למכה, בגידול של המן. המן, כמו שרואים, ונדבר על זה בהמשך המגילה הרבה עוד,
המן בעצם חופר את הבור שהוא נופל בו. הוא חופר לעצמו את הבור עד הסוף. הוא עושה את כל הטעויות האפשריות בדרך למפלה של עצמו. אבל זה בתמונה איך שזה נראה בעולם הזה, כשקוראים ורואים, רואים ממש רואים איך שהוא עושה טעויות שמביאות את הקץ שלו. אבל בתוכנית האלוקית, גידל המלך אחשוורוש את המן. פה עכשיו מתחילים להכין את המפלה שלו, אי אפשר להפיל אותו לפני שהוא יגדל כל כך. בוא נגדל אותו, נעשה אותו למקסימום, וכשזה ייראה הדבר, אז הוא ייפול. אומר הילקוט שמעוני, חכמים אומרים, הקדוש ברוך הוא ירער, מקודם הבאנו הילקוט שמעוני שאומר, זה כמה דעות שמה, מי ירער, ירורי דברים היו כאן. אחשוורוש ירער, יש אמן ירער, יש חכמים אומרים, הקדוש ברוך הוא ירער. יבוא המן ויכנוס, ורשע יכין וצדיק ילבש. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא ניתן לאמן לכנוס, לגדול, הכנסות, מלא. ואז יתקיים הפסוק, ורשע יכין וצדיק ילבש. ואחר כך יבוא מרדכי ויתלה ממנו, ויבנה בית המקדש. כל המטרה היא לבניין בית המקדש, אבל כדי לבוא, כשגילוי שכינה בעולם צריך לשלול את הצד השני. אז בוא ניתן לצד השני להגיע למקסימום שלו, ואז תראה שזה שום דבר, כלום בשום דבר. תראו את התרגום יונתן בן עוזיאל, פה על הפסוק הזה, על האחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש. תראו איך שחזל בהמון המון מוסכים, כולם מדברים על אותו עניין. בתר פתגמיה האילן, אחר הדברים האלה, עלת מידת דינה קדם ריבון כל עלמה. מידת הדין באה לפני הקדוש ברוך הוא. וכן אמרת, וכך היא אמרה, הלא המן רשיעה נחת מן שושן לירושלים לבטלה בניין בית מקדשך. המן הזה השבית עבודת בית המקדש. והכען רבי מלכה אחשוורושית המן בר עמדתה דמזרעית אגג בר עמלק רשיעה, ועכשיו, אחרי שהוא השבית את עבודת בית המקדש, אחשוורוש מגדל אותו, את מי? את המן בן עמדתה מזרעו של אגג בר עמלק הרשע. הוא מניה רב על כולי, והוא ממנה אותו להיות עכשיו השר הכי חשוב במדינה, איך זה יכול להיות? ותקנין את קורסי מילוי כל רב רבניה דימי, והוא שם אותם הכיסא שלו מעל כל השרים אשר איתו, איך זה יכול להיות? ככה מידת הדין טובעת בשמיים, זה כואב לה, מה זה הדבר הזה? אני מראה על מה, עונה בורא עולם, עד כדו לא ישתם מודע באלמה, אומר עד עכשיו האיש הזה הוא אנונימי, אף אחד לא יודע מי הוא מה, או מה טיבו בכלל. פסיקו מיני, עדי יתרברב. תעצרו רגע, תניחו לי רגע, עד שהוא יגדל, יתרברב. כן, יתרברב, רב. רב זה חשיבות. תנו לי יתרברב, רב, יגדל. וישתה מודה לכל הממיה. בכל העולם הוא התפרסם. הוא כותרות ראשיות בכל העיתונים בעולם. ומן בתר כן את פרה מיני, ורק אז אני אפרה ממנו. על כל הקטין דיאבי דיהו ועבורתו היא לעמבת ישראל. על כל מה שהוא עשה והאבות שלו עשו לעם ישראל. אבל רגע, בוא נגדל אותו. אתם צודקים, מגיע לו המכה. אבל עוד לא. אומר המהר"ל. כן, היום אנחנו עוד שלנו הרבה מהר"לים. אבל לא רק. אומר המהר"ל, לפי המדרש, כשלומדים את המדרשים, עיקר החטא שלו, מה היה חטאו של המן? זאת אומרת, אנחנו מכירים המגילה, הוא רצה להשמיד, להרוג ולאבד, זה הקייס שלו. במדרשים הקייס בכלל זה לא זה. בית המקדש, הכל זה בית המקדש. וזה כל המדרשים. אנחנו קוראים מדרש אחרי מדרש. חז"ל מדברים בצורה מאוד מאוד ברורה, מאוד. אומר המהר"ל, לפי המדרש עיקר החטא שלו שביטל בניין בית המקדש. והוא מסביר, ביאור המדרש, כי מצד הזה גידל השם יתברך את המן, ואחר כך היה מאבדו. כי מפני הרשע הזה היה נותן עצה לבטל את בניין בית המקדש, והעצה הזאת רק שבית המקדש לא יהיה נמצא. אומר המהר"ל, כי אני כאן אגסבל לכם במילים שלי, ככה, המילים שלו יותר קשות, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכולנו בדברי. עיקר החטא שלו זה שהוא לא בנה, שהוא עצר את הבניין של בית המקדש. אבל זה, במילים שלנו, זה נקרא עבירה בשב ואל תעשה. כשהמן נכנס לתמונה, אין בית מקדש. הוא שם ברקס, לא נותן לבנות אותו. אז לא היה, וימשיך לא להיות. הוא לא שינה מצב, המצב הוא שאין בית מקדש. רק הוא גרם שהמצב הזה יישאר. הוא לא החריב. נבוכדנצר החריב את בית המקדש. המן לא החריב, הוא לא נתן שיבנו.
בכזה מצב, אתה אומר, לא יהיה היום, הוא ימות, יהיה אחר כך. אומר המהר"ל, זה לא היה מספיק בשביל לבוא להחריט אותו על זה. ולקח, הקדוש ברוך הוא מה עושה? כדי להפיל אותו, מגיע לו עונש על זה שהוא עצר את הבנייה. אבל זה לא מספיק בשביל להחריט אותו בצורה כזאת. אז מה הוא עושה? הוא מגדל אותו. כשהוא מגדל אותו, הוא נהיה עשיר. ויש לו את אוצרות בית המקדש, הוא עושה על עצמו עבודה זרה. הוא עף על עצמו, משלב לשלב, עד שהוא כבר מחליט להשמיד, להרוג ולאבד. להשמיד, להרוג ולאבד זה תוצאה מזה שגידלו אותו. אחר הדברים האלה גדל המלך אחשוורוש את המן. ואז הוא עשה שהשתחוו לו. השתחוו לו, מרדכי לא יחווה, לא ישתחווה. ואז הוא אומר, כי הגידו לו את עם מרדכי, ואיבס בעיניו לשלוח יד עם מרדכי לבדו. הוא אומר, מה, קטן עלה רק מרדכי, זה יהודי זה? אז את כל היהודים אני רוצה. זאת אומרת, המחשבה, את כל היהודים להרוג, הגיע מאיפה? מאחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. הגידול שלו זה הרעה שלו, מפתמים אותו. זה הפיתום של המן. כן? אמרנו, מפתמים את החזירה, מפתמים אותה. העבירה שלו היה, עניין הוא בית המקדש. זה פה הנושא. איך אומרים? באגב זה השמדת היהודים. השמדת היהודים זה מה שיגרום בעצם לסגור עליו את התיק. ואז אומר המהר"ל, ולפי גדל המלך, עד שהיה גדול ולפי גודלו היה רוצה לחלות את ישראל בכוחו הגדול. לפיכך בא עליו העונש בכוח עד שנתלה עם 10 בנה בפעם אחת. טרגדיה כזאת, לוקחים בן אדם ו10 בנים ותולים את כולם ביום. מכה. אבל הכל היה למה? הוא רצה את בית המקדש. זה מה שהוא רצה. גידלו אותו כדי שזה יגרום לו לגדול בעיני עצמו עד שהוא יחליט כבר את כל עם ישראל לאבד. אופה, זה כבר ממש לעשות, לעשות. על זה אפשר כבר להרוג אותו. מוסיף המהר"ל, כן, ועוד יש לומר, הוא אומר את זה, ועוד ככה, בנותן טעם, מוסיף המהר"ל. אם המן היה נהרג בהתחלה שלו, זה בהקשר למה שאנחנו אמרנו מקודם, אם המן היה נהרג בהתחלה, כן, בתחילת הקדנציה שלו, אז אנשים היו אומרים, עשה זה טעות, הוא לא אדם מוצלח מי יודע כמה כנראה, עשה טעות וחשבורוש הרג אותו. קרה לה הרבה לפניו. אבל ברגע ש... מגדלים אותו ומגדלים אותו, אומרים, בוא נה, בן אדם מוצלח. הרג את אשתו של המלך, ממוכן מייצר, ושרד את זה. לא רק זה, הוא עוד גידל אותו. הוא עבר את הכל, בוא נה, בן אדם איש מוצלח. מגדלים אותו עד למקסימום שלו, ואז כשהוא נופל, כל מי שרואה את הסיפור אומר, זה לא, אי אפשר להגיד שהוא עשה טעות, זה לא הבן אדם, זה משמיים עשו לו את זה. זה מגדל פה את הנס. מה זה כל זה בא להגיד לי? שכל הנושא הזה, הרי הוא ביטל את בית המקדש, הוא לא רוצה שיבנו את בית המקדש, הוא לא רוצה השראת שכינה. המוות שלו בעצם זה קידוש השם אחד גדול. וממנו מרדכי מקבל את כל בית המן, ומשם ייבנה בית המקדש עכשיו. הכל מתהפך. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על המגילה, אז אנחנו רואים את המן כאבן נגף לעם ישראל. אבל עכשיו אנחנו רואים, מה פתאום? גידל המלך אחשוורוש את המן, זה ההצלה של עם ישראל. זה הרפואה שקדומה למכה. עם ישראל, הבעיה שלהם זה שהם חטאו, כמו שכתוב בפרק א', מה שלמדנו, על המשתה שהם עשו, יש להם, יש לעם ישראל יש תיק. המן הוא לא חלק מהבעיה. המן, בהפוך על הפוך, הוא הפתרון. דרכו, עם ישראל ינצל. דרכו. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדתא האגגי. אז כתוב כאן שהוא המן, הבן של עמדתא, שם משפחה אגגי. הפרק את רבי אליעזר, וזה המדרשים הרגילים שאנחנו מכירים אותם. רבי פנחס אומר, צפה הקדוש ברוך הוא לעמוד, שעתיד לעמוד מהגג איש צר ואויב גדול ליהודים. המן בן עמדתא האגגי צורר כל היהודים. הפרק את רב לזר אומר שהמן בן עמדתא הוא באמת, הוא בן של עמדתא והוא צאצא של אגג, אגג מלך עמלק. והפרק את רב לזר מדבר על מלחמת עמלק אצל אגג עם שאול, הוא אומר, ממנו עציד לצאת האיש הזה. אז הוא ממש בן שלו, המן בן עמדתא ממשפחת אגג. רבה בגמרא מסכת מגילה, הבאנו את זה גם כן בפרקים הקודמים. ראו מה עשה לי יהודי ומה שילם לי ימיני, זה פסוק.
מה עשה לי יהודי שלא קטע, שלא, שדוד המלך, דוד הוא יהודי מיהודה. מה עשה לי יהודי שדוד המלך לא הרג את שמעי בן גרה שקילל אותו. ובזכות שהוא לא הרג אותו, אז מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש, הוא צאצא של שמעי. אילו דוד היה הורג את שמעי, לא היה לנו את מרדכי. אז ראו מה עשה לי יהודי, ומה שילם לי ימיני. ותראה ותראו מה עשה ימיני. מי זה ימיני? בנימין. איש ימיני. ימיני זה בנימין. שמה? ששאול המלך לא הרג את הגג. כי הרי הגג, בזה שהוא לא הרג אותו, אז באותו לילה הכניסו לו שפחה, ומהשפחה הזו נולד ילד, ונולד נולד אמן. דלוקת לשאול להגג, דיתיאלד מיני המן דמצייר לישראל. מזה נולד אמן, הרצועת מרדות של עם ישראל, נולדה מהגג. אז זה גם כן גמרא, שאמן הוא באמת צאצא ישיר של הגג. אצל האשכנזים, יש פיוט שאומרים אותו אחרי קריאת המגילה בלילה. אחרי קריאת המגילה יש פיוט שאומרים אותו. אשר איני הצד גויים ויפר מחשבות ערומים. בקום עלינו אדם רשע, נצר זדון, מזרע עמלק. אדם רשע, מזרע עמלק. זה המן. גאה באושרו וחרה לו בור. הוא התגאה בכסף שלו. זה מה שאמרנו שהיה לו אוצרות המקדש, אוצרות מלכי יהודה, עד שהוא עשה את עצמו לעבודה זרה. וזה מה שקרה לו את הבור, זה מה שאמרו נפל. וגדולתו יקשה לו לחד. הגדולה שלו היא זו שלחדה אותו בסוף, כמו שראינו בחזל. דימה בנפשו ללכוד ונלכד. הוא חשב להיות הצייד, בסוף הוא נהפך להיות הצייד. ביקש להשמיד ונשמד מהרה. המן הודיע איבת אבותיו ועורר שנאת אחים לבנים. הוא זה... כן, בגלל האיבה של אבותיו, של אגג, שעם ישראל הרגו את עמלק, אז הוא רצה לעשות שנאה בתוך עם ישראל. ולא זכר רחמי שאול. והאמן הזה, רגע, רגע, את מי אתה הולך להרוג? את מרדכי? מרדכי זה צאצא של שאול. הכל בזכות שאול הרי הוא חי. ולא זכר רחמי שאול, כי בחמלתו על אגג נולד אויב. בזכות מי אתה נולדת? בזכות הסבא של זה שאתה רוצה להרוג. כי הוא השאיר את סבא שלך חי, ומזה אתה נולדת. אז אתה רוצה להרוג את הנכד של הסבא שהציל את סבא שלך? אז גם בפיוט הפייטן, כן, הפייטנים זה אנשים קדמונים. זה ברור שהאמן בן עמדת האגגי זה האמן, הבן של עמדת האגג. אבל תדעו, כן, זה הפירושים שהבאתי לכם את זה עם המקורות, זה משהו מפורסם. אבל יש עוד חזל שזה פחות מפורסם. שאומרים שזה לא ככה. מחלוקת. התלמוד ירושלמי אומר, המן בן עמדתה, וכי בן עמדתה היה? ידעו מי זה עמדתה. הוא זה, המן אולי הבן של עמדתה. זה לא זה. אלא צורר בן צורר. היה אדם שקראו לו עמדתה, היה שונא יהודים גדול מפורסם באותם זמנים. להמן קראו המן בן עמדתה, האגגי. הכוונה היא לא בן עמדתה ממש. אלא מאותו עניין, כמו שאומרים על אדם שכלב בן כלב, לא מתכוונים שהוא בן של כלב, יודעים מי זה ההורים שלו. הכוונה היא, יש לו התנהגות, התנהגות לא אנושית, לא טובה. המן בן עמדתה זה כלב בן כלב, זה הכוונה פה. כמו העמדתה המפורסם האגגי. אלא צורר בן צורר, הוא באמת לא הבן של עמדתה. אנחנו ראינו מקודם, גם כן בתרגום יונתן בן עוזיאל, שהוא גם כן מפרש... הוא היה בן של אגג. כן, קראתי לכם את זה מקודם, את המחלוקת בחזל. במסכת סופרים, שהבאתי לכם מקודם, גם כן, שם משמע כמו הירושלמי. המסכת סופרים אומר, תרגם רב יוסף, בתר פתגמיה אילן, אחר הדברים האלה, רבי מלכה אחשוורוש, ית המן, המדתה, אגגי. במסכת סופרים לא כתוב את המן בן המדתה, אלא גידל את המן המדתה אגגי. זה השם שלו. כמו שאומרים, צורר בן צורר. זה כלב. המן עמדת האגגי. ואז כתוב הייחוס שלו. בר ביזה, בר אפליטוס, בר דיוס, בר דיזות, בר פרוס, בר נידן. יש פה בר שגר, בר נגר, בר פרמשטה, בר וייזטה. פרמשטה וייזטה. זה הסבות רבות, איזה 15 דורות מעל המן. ופה רואים שגם אצל הגויים היו קוראים לילדים על שם הסבות. כי להמן היה בן פרמשטה ובן וייזטה. בר עמלק,
בר שפחתו של אליפז הבכור של עשיו. אם סופרים פה את הדורות מהמן עד עשיו, כן? זה, הוא צאצא של עמלק, הוא עמלקי, אבל לא הבן של אגג. הוא עמלקי, אין כאן ביחוס את אגג לפי המסרת סופרים. הוא עמלקי, עד מיוחס עד לעמלק בן אליפז בן עשיו, בן יצחק בן אברהם. אני ספרתי את כל הדורות, מה שרשום פה, זה 20 דורות. אז האיש דרך לקרוא לו, זוועת אנוש הזו, אמן, זה קרוב משפחה שלנו בדרגה ראשונה. 20 דורות אחרי אברהם אבינו. אנחנו גם צאצאי אברהם אבינו. זה ממש בתוך המשפחה. בתוך המשפחה. אחר הדברים האלו, אחר הדברים האלה, אומר הפסיק תרבתי, הוא אומר שהדברים זה מלשון, לא אחר דברים שהראו מקרים, אלא אחר הדיבורים, דברים מלשון דברים שדוברו. דברים שדוברו, מלשון דיבור. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, איש מזרעו של בנימין מוכן לך לעבור ולקעקע את שורשיך. ומי הוא זה? זה היה מרדכי שנאמר, איש יהודי היה בשושן הבירה. ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש, איש ימיני. זאת אומרת, אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. המן מתגדל, אז בשמיים אומרים לו, כבר מוכן לך מישהו שאמור לחסל אותך. כבר אמרנו כבר בפרק הקודם, כן, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, כבר דיברנו על הנושא כבר, אתה כבר מחוסל. עוד לא רואים את זה, בעיתון זה עוד לא כתוב, עוד יראו את זה. אז אחר הדברים האלה, אחרי הדיבורים על איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בקיש איש ימיני, גידל המלך אחשוורוש את המן. הרפואה תמיד היא לפני המכה, הרפואה תמיד היא לפני המכה. עכשיו תראו דבר מאוד מאוד מעניין. מאוד מעניין. זה קשור למגילה, אבל זה קשור גם לחיים שלנו באופן כללי. גם המגילה קשורה לחיים. אתה נדבי אליהו. אליפז, בשכר שנהג כבוד באביו, יצא ממנו עמלק לעולם. אליפז זכה שיהיה לו בן, עמלק. זה תמדת. יש לנו 70 אומות. השבעים אומות מחולקים, 35-35, ישמעאל ועשיו. לא כולם זה ישמעאל ולא כולם זה עשיו. יש כאלה בני יפת, כן, בני חם. ישמעאל ועשיו זה בני שם. אבל החלוקה, 35-35, זה הכוונה היא שזה, הם תחת עניינו של ישמעאל או תחת עניינו של עשיו. ראש הקומה של עשיו זה עמלק. איפה זה כתוב? מפורש בתורה. שחור על גבי תורה. ראשית גויים, עמלק. זה ראש הקומה. כן, השר שלהם זה השר מרחמי ממש. אצל המקובלים מדברים על זה, אבל ראשית גויים עמלק, ואחריתו הדי עובד. איך אליפז זכה להוליד כזה ילד שיהיה ראשית גויים, שיהיה ראש של כל המערכת הזאת? כיבוד הורים. הוא כיבד את אבא שלו. אליפז כיבד את אבא שלו עשיו. על זה זכה עמלק לעולם. אגג. מה אגג זכה להוליד ילד כזה מוצלח כמו אמן? אמן שלט על כל העולם. זה לא פשוט מה שהלך שם. ואיך זוכים לדבר כזה? שכרו של אמן, כשהיה חבוש, כן, השכר הכוונה היא, איך אדם מצליח לגרום שדבר כזה יקרה? שכרו של אגג, כשהיה חבוש בבית האסורים, היה בוכה ומתענח ואומר, אוי לי, שמיובד זרעי מן העולם. בתורה כתוב, לא תוהו ברעה לשבת יצרה. העולם נברא שדור מביא דור, דור הולך ודור בא, דור הולך ודור בא. ואומר אגג, אני חלק מהבריאה. אני מאבד את הדבר הזה, לא תוהו ברעה לשבת יצרה. וזה כאב לו. והוא בכה על זה. הוא הצטער על זה באמת. על זה בכה אגג. הוא לא בוכה על עצמו שהוא הולך למות. הוא בוכה, אין לי המשך. זה תפילה. תפילה הזו עולה לשמיים. והיא עושה. יצא ממנו אמן לעולם. קיבל את הדבר הזה, כזה תפילה רשע.
אתם מבינים, תפילה זה כמו גשם. כן? כמו שאומר הנביא, כי אם ירווה את הארץ והולידה והיא צמיחה. הגשם. הגשם יורד והאדמה מצמיחה. הגשם לא מצמיח. מה צומח? מה שיש בתוך האדמה. אם בן אדם בתוך האדמה שם זרעים של פירות טובים, הגשם, זו התפילה, היא תצמיח דברים טובים. אבל אם בן אדם יש לו דברים נוראים בראש, הגג, על מה הוא בוכה? שעניין עמלק נאבד מן העולם, לא להמשך לעמלק. אז מה יש בתוך האדמה? עמלק. התפילה היא כמו גשם, מורידה גשם על העניין הזה. ואז מה צומח מזה? חתיכת עמלק. צומח מזה אמן. זה כוח של תפילה. תפילה היא כוח. של מה אתה מתפלל? אתה מפעיל את זה, זה פועל. זה פועל. אומר הרמב״ם, זה הרמב״ם באיגרות, יש הרמב״ם איגרות באיגרת תימן, יש איגרת מאמר קידוש השם, יש כמה איגרות שהרמב״ם כתב. הרמב״ם כותב שם על עשיו. כשהחזיק במצווה אחת והיא כיבוד אב, עשיו היה מושלם במצוות כיבוד אב, היה מומחה, היה משהו מיוחד. והיה שכרו שנתן לו השם מלכות בלי הפסק עד שיבוא מלך המשיח. איך עשיו זוכה כל כך הרבה? כל הגלויות קצרות, כל המלכויות קצרות. מלכות אדום בלי סוף, לא נגמרת. מה הזכות? צריך לשלם, לא מקבלים בחינם, שום דבר. כיבוד הורים. כמו שאמרו, כן, עליהם השלום, זה חז"ל. אין בן דוד בא עד שיטול עשיו שכר כיבוד אב ואם. צריך לחכות עד שיגמר לו השכר. עד אז לא יעזור שום דבר. כדכתיב, אחר כבוד שלחני אל הגויים. בגלל הכבוד, הכבוד שעשיו נתן לאבא יצחק, אז אנחנו תחת הידיים שלו. ועד שהכבוד הזה לא ייגמר, אז עשיו זוכה למלכות לעולם בזכות כיבוד אב ואם. אליפז זוכה להוליד את עמלק, ראש קומת ה-70 אומות, בזכות כיבוד אב ואם. אגג, בזכות תפילה, זוכה לקבל את המן. שום דבר לא בחינם, צריך להסכים, תמיד להשקיע. זה עולם, עולם העבודה. טוב. עכשיו תראו את רבינו סנאי וישיץ. יש ספר, יערות דבש, הוא כתב. הוא היה גאון גדול רבינו סנאי וישיץ. והוא כותב ככה. בכיבוד אב ואם אמרו חז"ל, אשרי מי שלא חמן. גור בקידושין אומרת. אשרי מי שלא ראה את אבא שלו ואת אמא שלו. נולד יתום. אבא שלו מת לפני שנולד, ואימא שלו בלידה נפטרה, זהו. אין לו אבא ואימא, אשרי מי. והיינו, למה אשרי מי? כי כבר אמרו, כי אי אפשר לקיים מצוות כיבוד כראוי. מאוד קשה לכבד הורים כראוי. לכבד הורים אפשר, אבל כראוי, מי יכול לעמוד בזה? ולא יגיע האדם התכליתה בכל דקדוקיה. אדם לא יכול להגיע לעשות את זה כמו שצריך. אמנם, אם אין לו אב ואם, אדם שאין לו הורים, יתום מאב ואם, אין לו. והוא מצטער על זה שאין לו, לקיים מצוות כיבוד. כואב לו, הוא לא בוכה על זה, אני יתום, אני מסכן, אלא הוא בוכה על זה שאין לי מצוות כיבוד הורים, אין לי. כואב לו על זה שאין לו את המצווה. אם כן, יש לו שכר מהשם כאילו קימה בתכלית הקיום. אדם שאין לו אב ואם, והוא מצטער שאין לו את מצוות כיבוד אב ואם, זוכה משמיים שמה? שיש לו שכר כאילו קיים אב ואם, אבל מושלם, אין שומרי אותה בזה. בלי חיסור כלל. לכך אמרו, אשרי מי שלא חמן. מי שיש לו הורים, הוא יתבע. הוא יתבע על כיבוד הורים, כי הוא אף מי מכבד הורים כמו שצריך. מצווה מאוד קשה. אבל מי שאין לו אב ואם, ואכפת לו שאין לו מצוות כיבוד הורים, הוא מצטער, חבל שאין לי, חבל שאין לי. אז בשמיים, כן, אדם שרצה לעשות משהו, ולא הצליח. הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. אז עולה לו מצוות כיבוד אב ואם, והפעם היא מושלמת. והנה, אומר רבני סנאי וישיץ, והנה, כל כוחו של עמלק מזרעו של עשיו הוא זכות של כיבוד אב ליצחק. כל הכוח של הגויים, של אדוים, מאיפה זה מגיע? מהכיבוד הורים של עשיו. עשיו כיבד הורים. ואם כן, מי שיבוא לבטל זכותו וכוחו, צריך שתהיה לו גם כן מצווה זו של כיבוד בלי פקפוק.
צריך שלא גם מצוות כיבוד הורים חזקה, ואז זה יכול לקופף את עשיו, כי עשיו אומר, יש לי מצווה, מי יכול עליי? ומי הוא זה גבר שיש בידו מצווה זו בשלמות? ומי הוא שחף מפשע ולא יהיה פוגם בכבוד אביו בכל דעו? מי יכול להיות בן אדם שלא... עד שבאה הדסה אסתר, שאין לה אב ואם כלל. מי הגיע? הדסה. לאסתר לא היה לא אבא ולא אמא, ולכן מרדכי גידל אותה. והיא הייתה תמיד מצטערת שלא היה סיפוק בידה לקיים מצוות כיבוד. אם כן, ייחשב לה לצדקה, כאילו קיימה אותה בתכלית השלמות. ואם כן, יש בידה לקום נגד זרעו של עשיו, ולכך להכניע לאמן. היא יכולה לטפל באמן, רק היא. אין עוד מישהו. והנה זו, כאן הוא ככה, תוכחת מגולה. זה עכשיו אני אקרא לכם קטע מתוך דבריו, שהוא נותן מוסר. זה המוסר לא קשור למגילת אסתר, זה קשור לנו כבני אדם. והנה זו תוכחת מגולה באבונותינו הרבים, כפרוץ ישראל בכיבוד אביהם. אוי לנו, כי באבונותינו הרבים עולם הפוך. האבות מחנפים לבנים שלא יחסו עליהם. היום ההורים צריכים להתחנף לילדים, שהילד לא ייקע, שהילד לא ייפגע, שהילד לא עושה פרצוף. לפחות אולי זה, לא יודע אם זה מנחם, התירום זה כבר היה מזמן, זה לא חדש מהיום. ובימי פורים אלו שראוי לנהוג בהם כיבוד למאוד, כמו שכתבתי, כי זו הייתה הצלה על ידי אסתר. בזכות מה ניצלנו? כיבוד אביהם של אסתר. אבל לא היה לה הורים, אבל היא רצתה. הקדוש ברוך הוא מצרה מחשבה למעשה. ונהפוך, הוא אומר, מה קורה היום? הפוך. אם לא ישלחו האבות לבנים מנות כפי הראוי, האבא לא נותן לילד משלוח מנות או איזה מנה בסעודה, כמו שהילד חשב שמגיע לו, או שירבה לאחד וימעט לאחד, הלא יכעס על אביו ולא יבוא אליו, או יבוא בפנים זרופות וכדומה. אוי משבר בית ישראל, הלא הוקש כבודם לכבוד המקום. אתם תוכחה, אומר בעיקר בפורים, להיזהר כיבוד הורים. והנה אמרו, מוסיף עכשיו, עד כאן זה היה המוסר, עכשיו בואו נחזור לעניין שלנו, של מה שהוא מדבר. אז אסתר יכולה לטפל באמן, אמן זה עמלק, עמלק זה עשיו, עשיו זה כיבוד הורים, ואסתר זה כיבוד הורים. והנה אמרו, אין זרעו של עשיו נופל, אלא ביד זרעה של רחל. וזה גם דיברנו בפרקים הקודמים. מי יכול לטפל בעשיו, בעמלק? כן. משה רבנו, הקדוש ברוך אומר לו, תקח את יהושע, ויחלוש את עמלק. יהושע זה אפרים, אפרים זה יוסף, בני רחל. שאול, לטפל בעמלק. שאול זה מבנימין, בני רחל. תמיד זה בני רחל. בית יוסף, בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. אש זה הגחלת, הלהבה זה ההתפרצות. יעקב זה האש, יוסף זה ההתפרצות של האש, ועשיו זה הקש. מי יכול לשרוף אותו זה יוסף. ואתם, למה רק בני רחל? למה רק רחל? בני רחל, למה? כי עשיו יש לו שכר כיבוד. עשיו הכוח שלו זה כיבוד הורים. אבל איך ייתכן כיבוד? אתה אומר, עשיו יש לו כיבוד הורים, איזה ילד מכבד הורים זה? אוי לנו עם כיבוד הורים כזה. איפה מצאנו? ששלח אליפז אחרי יעקב להורגו, והלא היה צער גדול ויגון ליצחק במיטת בנו. עשיו שולח את אליפז להרוג את יעקב. יש חז"ל מפורסם, כן, שיעקב אומר לאליפז, אומר לו, אתה יושב כל היום בבית מזרש על הפרקיים של סבא יצחק. אליפז, הבן של עשיו, נכד של יצחק. היו דתיים, זקנים, לא שחקני כדורגל, במחילה מכבוד תורתם של שחקני הכדורגל. זה היו אנשים של צורה. אומר לו אליפז, אומר לו אליפז, אתה רוצה להרוג אותי? מה אם לא תרצח? זה מה סבא לימד אותך? אתה רוצה להרוג אותי? ככה יעקב אומר לאליפז, המדרש. אומר לו אליפז, מה אני אעשה? הוא התחיל לבכות, הוא אומר לו, אתה צודק. אבל כיבוד הורים, אבא אמר לי להרוג אותך. אבא אמר לי להרוג אותך, מה אני אעשה? כיבוד הורים, אני חייב. זה שכל של גוי. אמר לו יעקב, תודה מה יש לי רעיון בשבילך. כתוב שאני חשוב כמת. שלחו אותי אבא ואמא, שלחו אותי לחרן, כמו את אליעזר, עם מלא כסף, מלא זהב. ואני חשוב כמת, בוא קח את כל הכסף שלי, ואז אני חשוב כמת. אתה יכול לחזור לאבא שלך, להגיד לו, הרגתי אותו.
כי אני חשוב כמת, ואתה גם על הדרך עושה גם קופה, מרוויח גם כסף, סוגר לו את כל הפינות, כיבוד הורים עשית, לא תרצח, לא עברת, הכל טוב. אמר לו פז, וואלה, דבר גדול אמרת. הסכים. ככה כתוב בחז"ל. וזה מה שיעקב אומר, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. אני עברתי את הירדן, היה לי רק רכוש, מה הרכוש שלי היה? מקל. יצאתי מאבא יצחק במקלי. מה זה עברתי את הירדן במקלי? לא, כי עד הירדן היה לו הרבה כסף. אליפז לקח לו הכל, נתן לאליפז את הכל. הנושא של עשיו זה כיבוד הורים, נעולים על זה. אבל ריבונו של עולם, אתה שולח אותו להרוג את יעקב, אתה יודע מה יקרה ליעקב, ליצחק שיוודע לו שיעקב נהרג? איזה צער יהיה לאבא? איזה כיבוד הורים זה יצחק? זה כיבוד הורים ליצחק, ארה? ככה שואל רבי יונתן אייבשיץ. וזהו שצווח הכתוב, עובדיה. עובדיה, הוא היה בעצמו גר אדומי. הוא היה נביא, הנביא עובדיה. תראה עשר רופא. הוא בעצמו היה גר אדומי, והוא מנבא על אדום. וכתוב למה הוא מנבא על אדום? כי הוא בעצמו אדומי, הוא גר אדומי, אז הוא מנבא על אדום. והוא אומר להם, הנביא עובדיה לאדום, מחמס אחיך יעקב, תחסך בושה. אתה, מה שאתה עושה ליעקב, תחסה אותך בושה, כי זה מצייר את סבא יצחק. זה כיבוד הורים. אז יש כאן, אם כן, יש כאן סתירה ליסוד. אתה אומר לי שהכוח של עשיו זה הכיבוד הורים. הוא באמת המכבד הורים. אבל מצד שני, הוא רצה לעשות מעשה נורא, לצייר את אבא שלו. איזה כיבוד הורים זה? בזה עם ישראל לא עשו דברים כאלה. אז עם ישראל יותר טובים ממנו. אבל בעוונותינו הרבים, אומר רבנו שנה אבישיץ, גם שבטי קהל לא עמדו בזה. ומחרו יוסף ואמרו להביהם תרוב תורף יוסף, ולא חסו על צערו ואבלו. מה שעשיו רצה לעשות לצייר את אבא שלו, האחים עשו ליעקב אותו דבר. שלחו לו, הבן שלך מת. ציירו אותו. ואז מה? זה המקרה הזה כנגד המקרה הזה, אז אנחנו שווים. אבל בשאר הדברים, יעקב 22 שנה היה בחוץ לארץ, ועשיו כיבד הורים. אז כוחם גדול, אנחנו בידיים שלהם. אך אומר הרבי יונתן אייבשיץ, יוסף ובנימין לא הייתה ידיהם במעל הזה. הרי יוסף, הוא לא עשה כלום, הוא ההפך, אותו מכרו. בנימין לא היה שם, היה בבית, הילד קטן. יוסף ובנימין, הם לא היה להם את הבעיה הזאת. אז הם עדיפים על עשיו, הם לא ציירו את אבא שלהם בתרוב תורף יוסף. ולכך, אין עשיו נופל אלא ביד זרעה של רחל. כי למולם אין לו זכות של כיבוד. אז יש לנו כאן את אסתר, שהיא מושלמת בכיבוד הורים, והיא מצאצאית של אלה שהם יתרים על עשיו, שהוא רצה לצייר את אבא שלו ולהרוג, בסוף לא נהרג יעקב, אבל הוא רצה לצייר. והם מעולם לא היה אדם במעל של תרוב תורף. זה העדיפות. אמנם, אומר רבנו שנה אייבשיץ, יש לעמלק עוד זכות. יש לו עוד זכות. עד כאן דיברנו מצד האבא, מצד האבא יש לו ייחוס מפואר. בן של אליפז, בן עשיו, מכבדי הורים. אבל יש לו גם אימא. מי הייתה האימא של עמלק? תמנה. והגמרא בסנהדרין אומרת, כי תמנה הייתה בת מלכים. היא הייתה בת מלכים. הוא ביקשה להתגייר, ולא קיבלה יעקב. היא רצתה, היא מאוד רצתה להידבק בזרעו של אברהם אבינו. אז היא באה למשפחת יעקב. ויעקב לא הסכים לקבל אותה. אז מה עשתה? ונעשתה פילגש לעשיו, והיא אמרה, מוטה ויש שפחה בבית זה מגבירה. אני בת מלכים, יכולה להיות מלכה, אבל לא רוצה להיות מלכה אצל הגויים, אני רוצה, העיקר להיכנס למשפחה של אברהם אבינו. יעקב לא קיבל, אז היא הלכה לעשיו, עשיו לא קיבל, הלכה לאליפז, הבן שלו, וגם לא כאישה עיקרית, אלא כשפחה. ומזה האבון צץ עמלק, סילון ממאיר לבית יעקב. על זה שיעקב לא קיבל אותה, והיא הלכה לאליפז, היא הולידה את זה שיעניש את יעקב, את עמלק. אז יש לעמלק, יש לו ייחוס מצד האימא, אחת שרצתה להתגייר. אחת שרצתה להתגייר. אך ידוע מה שכתוב במדרש על יהודה. על יהודה כתוב, אני חיפשתי את המדרש הזה, אני לא מצאתי אותו. אבל רבי יונתן אבישיץ מצא אותו, אני לא יודע איפה המדרש הזה. למוד אותו שבט לקבל גרים. שבט יהודה מקבל גרים. יהודה
שועה ותמר. כן, הרי היה איש כנעני ושמו שועה, ויהודה נשא את הבת שלו. בת שועה, בת איש כנעני ושמו שועה. במדרש כתוב שהוא גייר את שועה, ראהו, כן? גייר אותו, ראהו. המדרש אומר, הוא גייר אותו. הוא התחתן עם הבת שלו, גם אותה ודאי הוא גייר. את תמר, גייר. בועז מקבל את רות המואביה. זה שבט יהודה, בועז זה משבט יהודה. שלמה המלך נושא את נעמה המונית. גם כן, מגייר אותה, מקבלים גירים, מקבלים, שבט יהודה מקבל גירים. ומהם יצא כל זרע בית דוד, וגואל האחרון. זאת אומרת, מכל הגירים האלה יבוא המשיח בסוף, בסופו של דבר. אם כן, יהודה תיקן חטא תמנע, כי הוא מקבל גירים וקרבה לכנפי השכינה. לעם ישראל יש קצת בעיה, לא קיבלתם גיורת אחת, הגיעה ולא קיבלתם אותה. אז היא הולידה מישהו שיעניש אתכם, זה המלאק. יהודה הוא דווקא טוב בדבר הזה, הוא כן דווקא מקבל גירים, הוא מאוד עסוק בזה. ואם כן, נגד המן שבא מכוח אב, עשיו, שזה זכות כיבוד הורים, ומצד האם זה זכות קבלת הגירים, יש לו שתי ייחוס כפול, לעומת זה במכוון בא מרדכי מצד אב בנימין, שמכניע כבודו של אב, מצד בנימין אין לו בעיה של כיבוד הורים, כי בנימין לא היה במכירת יוסף. ומחמת אמו, הוא מראה מיהודה שמקרב את גרים, שכתוב, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן עיר בן שמעי בן קיש, איש ימיני. איש יהודי זה מיהודה. לפי שאתה אומר לי, איש ימיני, ימיני זה בנימין, אז הוא בנימין או יהודה? אז דיברנו על זה בפרקים הקודמים. ועמד הגמרא, אמו מיהודה ואבי מבנימין, ומשניהם. אז מרדכי, שהוא משני הצדדים, יש לו גם צד יהודה מקבל גירים, וגם מצד האבא, זכות כיבוד הורים, כן? אין לו את הבעיה הזאת של עם ישראל, של מכירת יוסף, תרוף תורף יוסף, שציירו את אבא יעקב 22 שנה. הם יכולים לטפל בדבר הזה שנקרא המן. שעה מתאחרת. אז בואו רק נגמור את פסוק א' לפחות. במדרש כתוב, אצל ברית בין הבתרים, שם אצל אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא אומר להם, אומר לו, תרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. זה ארבע מלכויות, הראו לו שמה ארבע מלכויות שיהיו לעם ישראל, לא רק את מצרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם, זה שמה נאמר לו. מצרים, כמו שדיברנו כמה פעמים, זה הבניין אב, זה כולל את כל ארבעת המלכויות, אבל יש מה ארבע מלכויות בפסוק הזה. אומר המדרש, דרש רבה, אימה זה בבל, חשיכה זו מדי, מדי. מדי זה פרס, זה חש וראש, שהחשיכה עיניהם של ישראל בצום ובתענית. צומו עליי, אל תאכלו ואל תשתו, שלושת ימים. גדולה זו יוון, נופלת עליו זו אדום, ויש דעה שמחליפים. פה זה סדר המלכויות, בבל, יוון, לפי הסדר מההתחלה, יש מהסוף להתחלה. ויש שמחליפים, נופלת עליו זו בבל, גדולה זו מדי. חשיכה זו יוון, שהחשיכה עיניהם של ישראל, שאמרה להם, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק מנחלה באלוקי ישראל. זה דיברנו על זה בחנוכה. ואימה זו אדום, שמפילה עלינו אימה. גדולה זו יוון. למה? זה מדי. למה גדולה זו מדי? דכתיב, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן. זאת אומרת, מה שכאן רמוז במדרש הזה, זה שמלכות מדי, היא נקראת גדולה, למה? כי היא המליכה עלינו את המן. החשברוש גידל את המן. גדולה זה מדי. זאת אומרת שהביטוי, איפה הכוח הרע של פרס שישבה עלינו, מדי הוא פרס, פרס הוא מדי, זה על ידי המן. זאת אומרת, יש לנו פה את התערובת הזאת של עמלק, בתוך העניין הזה של המלכות הזו, של פרס שעם ישראל בתוכה. סוף הפסוק זה, וינשאו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. הקדוש ברוך הוא, כן,
אחשוורוש, וינשאהו, חוץ מזה, הוא וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. אומר המהר"ל, המילה וינשאהו מיותרת. אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. המילה וינשאהו, אפשר להוריד אותה, אף אחד לא ישים לב. מה היא באה להגיד? אומר המהר"ל, אבל וינשאהו בא להגיד לי שהוא עצמו היה נוהג בו כבוד. הוא שם את כיסאו מעל כל השרים, הוא גידל את אחשוורוש, את אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן, וינשאהו, מי זה וינשאהו? אחשוורוש עצמו, הוא נהג כבוד בהמן. הוא גם שם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, הוא קידם אותו. בהיררכיה של הקבינט הוא קידם אותו. אבל חוץ מזה, הוינשאהו זה שאחשוורוש בעצמו נהג בו כבוד. והוא מביא מדרש. וישם את כיסאו מעל, מה זה מעל? עשה לו בימה למעלה מבימתו של אחשוורוש. הם היו יושבים, היה כאלה מדרגות, השרים למטה והמלך למעלה. להמן הוא עשה משהו גבוה עוד יותר מעצמו. והנה אחשוורוש עצמו היה נוהג בו כבוד. משום שעשה אותו עבודה זרה. מתחבר למה שדיברנו בהתחלה. אחשוורוש עשה את המן כמו עבודה זרה. אמר, זה שם במקום בית המקדש. כל אוצרות בית המקדש נמצאים אצלו. ולכך היה מנשאהו. הוא אמר, זה אלוהות. היה משתחווה כמו משתחווה לו. והיה נוהג בו כבוד. ומה שאמר, כן, רבי עקיבא במדרש בילקוט שמעוני, עד איכן גידלו? גידל אותו, גידל אותו, עשה את האולות. עד איפה? עד לאן זה הגיע? עד עץ של 50 אמה, שנאמר יעשו עץ גבוה 50 אמה, וישם את כיסאו מעל כל, מעל השרים אשר איתו. מה זה מעל כל השרים אשר איתו? המילה כל, כל היא קצת מיותרת. כל בגימטריה זה, הקף זה 20 והלמד זה 30, 50. הוא גידל אותו מעל כל, עד ה-50, יעשו עץ גבוה 50 אמה. הוא גידל אותו עד העץ, שם הוא תלה אותו. עד דתחמיני תלוי על 50 אמה. זאת אומרת, במה שהיה מנסה אותו מכל השרים, דבר זה גרם לו שיהיה נתלה. הגידול שלו פה, כמו שדיברנו מקודם, זה מה שגרם לו בסוף למפלתו. אין אדם ואין הקדוש הוא מגדל את הרשע לטובתו, אלא לרעתו. זה יהיה הסוף שלו. הוא גידל אותו, וזה עשה אותו לאלוהים. זה שעשה אותו לאלוהים, זה גרם לו לרדוף את עם ישראל, ועל זה בעצם נחתם גזר דינו ונתלה על העץ. זה הכל גורם לזה. אתן לכם את זה ברמז. כל, כן? כל אצל המקובלים, כל זה תמיד מידת המלכות. בכל, מכל, כל. כל זה מידת המלכות. תסתכלו, אשרי יושב ביתך, תנסו פעם לראות כמה פעמים חוזרת שם המילה כל. כל, כל. כל זה מידת המלכות. זאת אומרת, העולם שלנו זה בעצם המלכות. זה מקום שאנחנו צריכים לקבל את מלכותו של בורא עולם. וכאן בעצם רמוז, כן? בשפה ככה מאוד מאוד עדינה, בחזל זה רמוז, והמהר"ל גם רומז לזה. וינשאהו, עשה אותו לעבודה זרה. וישם את כיסאו, מעל כל הוא עשה אותו לאלוהים. זה מידת המלכות. במקום מלכות שאצלנו, בורא עולם, מלכותו ברצון קיבלו עליהם, במקום זה יש את המן. ואז הוא מצווה שכולם צריכים להשתחוות לאמן. זה אחשוורוש. אומר הפרק דרבי אליעזר, המן שלקח את כל אוצרות של מלכי יהודה ואת כל אוצרות של קודשי הקודשים, וראה, זה המדרש שבאתי לכם מקודם, וראה המלך אושרו ועשרת בניו סופרים וכותבים נותרים לפניו, ורצה המלך לגדלו לרוממו. הסיבה שהמלך גידל אותו, כי הוא ראה את אוצרות קודשי בית המקדש אצלו בבית. הוא אמר, כנראה, יש בו עניין אלוהי, הוא גבר על בית המקדש. שנאמר, גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדתה, וציווה המלך להיות כל עם ועם, קוראים ומשתחווים לפניו. מה עשה המן? עשה לו צלם מרוקם על בגדיו ועל ליבו. וכל מי שהיה משתחווה להמן, משתחווה לעבודה זרה שעשה. וראה מרדכי, ולא קיבל להשתחוות לעבודה זרה. ההמשך, וזה יהיה הפסוקים הבאים. לכל עבדי המלך, אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים להמן. ומרדכי לא יכרה ולא ישתחווה.